כבר יותר מדי שעות לבד בחדר הזה, אני הפכתי את הכאב הזה לעוד מחזה. אני חייב להתאפס, לחזור להיות כזה שמכין שרשראות מצלקות בחזה. והכל טוב, שוב מרוב לבד אני לא זוכר את לאהוב. אני לא רוצה לדבר, לא רוצה לחזור, אני לא רוצה להיפגע, לא רוצה לזכור. אבל אני, ורק אני, רק אני הייתי הכתב של השיחה, שולח לבבות בסוף של השיחה. היית נופלת לרצפה שלי לקרוא שיחה, שולט על הלב שלי בכל שיחה. ומנסה אני בצד הזה של המיטה, אני רוצה להתעורר רק איתה. ואני נכנס כרים לעוד שריטה, אני נכנס כרים לעוד שריטה.